בגלל שיש את ההתראה המפחידה הזאת כל יום, הנה כמה אופציות שחשבנו להחליף איתם את ההתראה. יאללה, טוב, אני ראשון. אוי, לא. אני הולך על הקלאסי. אם כבר לקום בעצבים, אז שההתראה תהיה עצבנית איתי. 10 מתוך 10, התחלת חזק. טוב, עכשיו אני. הסאונד היחיד שבראש שלי שיש התראה זה הסאונד הזה. אוקיי? זה סתם משפיל כזה, להבין שב4 בבוקר אני תקוע איתך לחצי שעה בחדר סגור. בלי אוויר. 8 מתוך 10. 8? כן, כי זה הדדי. טוב, לאחד הבא. כולם שומעים את שגה. וואו, איזה שיר. לשמוע דבר כזה על הבוקר נותן לך גם תקווה וגם ביטחון. אם זה נותן גם תקווה וגם ביטחון, תשמיע את זה בלופים. והוציא בה, כמו שהפציצה עם השיר, ככה אנחנו אותם. 8 מתוך 10. הפצצת. טוב, לאחד הבא. מה? קשור. כי באמת מה קשור עכשיו? תנו לישון, 4 בבוקר. אהבתי את הרעיון ואת הכיוון, אבל מי יתעורר לדבר כזה? 2 מתוך 10. מה 2 מתוך 10? טוב, לאחד הבא. ברור. אני יכול להסביר? דבר כזה, כמו שהיא אומרת, נותן לך את האומץ לברוח לממד. איזה לברוח לממד? זה לברוח מהטלפון.